רגע, נאורית, זה לא עובד לי. בסדר. אז בוקר טוב לכם. יש לנו תרגול חצי שעה. התרגול הזה יתמקד היום בצ'קרת הלב, והסמל של הצ'קרה הזו, יש איזה סימון גרפי לכל אחת מהצ'קרות, לכל אחת ממרכזי האנרגיה שבגוף. אז הסמל הוא מגן דוד. ואני רוצה רגע פסוק אחד משיר השירים לומר יחד איתכם. כמגדל דוד צווארך בנוי לקלפיות, 1000 המגן תלוי עליו כל שלטי הגיבורים. אז בואו רגע שנייה אחת נעצום עיניים, נניח רגע יד על הלב ויד על הטבור, איפה שאתם יושבים, יד על הלב ויד על הטבור. ורגע אחד ננסה לדמיין לעצמנו מגן דוד. ניקח שאיפה גדולה, הכל מתרחב. נשיפה איטית וארוכה, הכל נאסף פנימה, טבור פנימה, כלוב בתח הזה מתכנס רגע. ולרגע אחד הכל נפתח בחזרה בשאיפה גדולה להכניס פנימה אהבה, אמונה, ביטחון, יציבות. ובנשיפה איטית וארוכה נתכנס, נשחרר, נרפא, נוציא פחדים, לחצים, מתחים, ושוב ניקח שאיפה גדולה גדולה גדולה, ונשיפה איטית וארוכה, ונדמיין מגן דוד גדול, לא פחות ולא יותר, בצבע זהב, ממש מגן דוד גדול גדול, ובתוכו אנחנו נמצאות, כל אחת תראה את עצמה בתוך המגן דוד. שאיפה ארוכה, נשיפה איטית וארוכה. עוד שאיפה ארוכה, לראות את המגן דוד שבתוכו אנחנו נמצאות, ממש יושבות בתוכו ועושות בדיוק את מה שאנחנו עושות עכשיו, התכנסות והתקערות, שאיפה ונשיפה. מזמינות פנימה מלא אהבה וחוסן ויציבות, ומוציאות החוצה בעדינות כל מיני פחדים ותסריטים ותמונות מיותרות שראינו ושלא עזרו לנו להתקדם. וניקח שאיפה גדולה ונזכר בנס הזה שקרה אתמול, המדהים, הכיף הזה, החטופה הזאת שהיא איתנו עכשיו. ונסלק החוצה עוד כמה פחדים אחרונים. ובשאיפה הבאה נזמין את כל החטופים להיכנס לתוך המגן דוד הזה יחד איתנו. והנה המגן דוד עכשיו גם נצבע בלבן ובתכלת וזהב, ונשיפה איטית וארוכה, לאט לאט נשחרר. עוד פעם אחת ניקח שאיפה גדולה, נמשיך לראות את המגן דוד הצבעוני הזה, זהב, לבן ותכלת, בתוכו אנחנו יחד עם כל מי שצריך להיות מוגן, ונשיפה איטית וארוכה. אנחנו נמשיך עם הנשימות האלה, ואם יש מישהו, מישהי, אולי כמה אנשים שאתם מרגישות שהם צריכים את ההגנה הזאת עכשיו, בואו תכניסו אותם גם למגן דוד. עוד שאיפה גדולה, ולאט לאט נשחרר, נניח את הידיים רגע על הירכיים, אוקיי, אז כמה מילים על צ'קרת הלב. צ'קרת הלב, אנטה, פירוש שלה זה הצליל המופק. כמה אני שומעת את זה? אוקיי, בסדר. אז הצליל המופק ללא נקישה. אז יש לנו איזה מרכז אנרגיה,
שזה השם שלו וזה הסימון שלו, והוא קשור למחשבות שלנו, לרעיונות שלנו, ליכולת להסתכל על הדברים באיזשהו מבט על. הסמל של הצ'קרה הזאת הוא שני משולשים, משולש שפונה למעלה, משולש שפונה למטה. בואו נניח רגע את שני הידיים על הצ'קרה הזו, ניקח שאיפה גדולה, ובנשיפה ממש נצמיד את שני הידיים אל הלב חזק. הצ'קרה הזו היא ממש מרכז, והיא מחברת את שלושת הצ'קרות התחתונות עם שלושת הצ'קרות העליונות. והיא מקשרת בין ההישרדות שלנו לבין החלק הרוחני הקצת יותר גבוה שלנו. וזה מאוד חשוב שכל הצ'קרות יהיו באיזון, והיא ככה המרכז ששומר על האיזון הזה, ונראה לי שהיא הצ'קרה המרכזית היום. באמת שיש את העניין ההישרדותי והקיומי, ויש את העניין הרוחני שגם הוא דורש מענה. וכשהצ'קרה הזו רוטטת אז יש חמלה ואהבה, וכשהצ'קרה הזאת פחות אז אתם יודעים, יש דברים שאנחנו לא מעוניינים בהם כרגע. והצ'קרה הזאת תתחיל את הפעולה שלה קודם כל בחמלה ובאהבה העצמית שלנו לעצמנו. אז בואו נמשיך את הנשימות האלה ואת הידיים הנצמדות, ולאט לאט נחליף את מנח הידיים, יד תומכת ביד, ואולי נזכיר לעצמנו לפחות ביום הזה להיות באמת באהבה עצמית, בחמלה עצמית, ממש להרסל ולעטוף את כל החלקים של האני שלנו, ולהצליח לראות את הדבר המדהים הזה שנמצא בתוכנו. פגיעות כמובן מייצרת קיבוץ, וכשהדברים פתוחים והאנרגיית החיים זורמת, אז אנחנו מסוגלים לפתוח. אז הצ'קרה הזו מדברת על היכולת לאהוב ולהיות נאהב, ועוד דבר שאנחנו יודעים שמחוץ לאשליית הגוף שלנו אנחנו כולנו מחוברים, ואנחנו ננסה עכשיו בשיעור הזה להיות איזה שרשרת גדולה של אור שבוקעת מכל אחד מתוכנו, מתוך המגן דוד הפרטי שלה, ומתוך מגן דוד גדול ומשותף שהכנסנו אליו את כל מי שאנחנו רוצים. ואחרון חביב, לפני שנתחיל בתרגול הגופני, אני מזמינה אתכם לסמן בעין השלישית מגן דוד, ממש לסמן את זה. אתם יודעים, המלחמה הזאת היא גם הקרב על התודעה ועל כל הפייק ניוז וכל עוד כל מיני דברים שעובדים, ואנחנו מזמינים את הצ'קרה, את העין השלישית, להיות גם היא בתוך מגן דוד, ולהיות בריכוז, ולא לתת לדברים חיצוניים לבלבל אותנו, ולהמשיך את האהבה שיש בתוכנו ואת החמלה לעצמנו ולאחרים. ממש תנסו לדמיין את העין השלישית בתוך מגן דוד, ואולי אפילו במהלך היום גם כן לסמן את המגן דוד הזה. אוקיי, ומכאן אנחנו נשחרר ולהתקרקע. ונתחיל רגע בגלגולי כתפיים, ממש נגלגל את הכתפיים, נגלגל את הכתפיים לכל הכיוונים, נפתח כמה שאפשר ולאט לאט צד שני. נעשה את זה עוד כמה פעמים. רגע אני מאשרת את דליה, ונמשיך בגלגולי הכתפיים. נמשיך בגלגולי הכתפיים. מצוין, ומפה לאט לאט בשאיפה נרים את הידיים גבוה,
ונוריד אותם בנשיפה איטית וארוכה. שאיפה, ניקח את הידיים גבוה ולמעלה, ונשיפה נוריד את הידיים. ושוב, שאיפה גדולה. ונשיפה איטית וארוכה, נוריד את הידיים. ניקח את הידיים קדימה, שאיפה. ניקח את הידיים לאחור, נפתח את בית חזה כמה שאפשר. ולאט לאט נשחרר. ושוב שאיפה, ידיים גבוה ולמעלה, בואו נשלב אצבעות. ומפה ננסה לפתוח את בית חזה כמה שאפשר. ממש תרגישו איזה מישהו תומך לכם בשכמות מאחור ועוזר לכם להיפתח עוד קצת. נשחרר. ושוב, שאיפה ידיים גבוהות למעלה, נשלב אצבעות, אצבע מורה כלפי מעלה, ולאט לאט נפתח את בית חזה. ממש תרגישו כמו מישהו לוקח את עצם החזה, ועם חוט מושך אותה למעלה, ולפתוח, לפתוח, לפתוח, ולאט לאט נשחרר. ומפה נמשיך לפיתול הדין צד אחד. ולאט לאט פיתול הדין צד שני, יד על ירך נגדית, יד לאחור, לנסות לפתוח קודם כל את חוליות הצי, את בית חזה, אבל אחר כך להרגיש את הסחיטה לאורך כל הגב. ולאט לאט נשחרר, נרים את הידיים גבוה ולמעלה, יד ימין מתרוממת, שמאל מצטרפת אליה, ומפה לאט לאט, יד על ירך נגדית, יד לאחור, עצמות הישיבה משתרשות, יש לנו בסיס מאוד יציב, ממש עצמות הישיבה למטה, הראש גבוה ולמעלה, ונרגיש איך הצ'קרה הזאת לאט לאט נפתחת עם הפיתול. צ'קרת הלב נפתחת בעדינות, שימו לב לגב התחתון, תרגיעו את הכתפיים, תרגיעו את הפנים ותמשיכו לראות את המגן דוד על העין השלישית. פנים רכות, ולאט לאט המבט עובר אל מאחורי כתף ימין. מצוין, מכאן לאט לאט נרים את יד ימין גבוה, נרים אותה גבוה גבוה, ולאט לאט יד ימין מקבילה לערך שמאל. ומכאן מרפק ימין נשלח אותו לאחור ומבט מלווה. כמה מאוד חזקה של בית חזה. ולאט לאט נשחרר. ומפה שוב, ידיים גבוה ולמעלה. תעזרו לידיים להתארך. תעזרו לשלייקסים להתארך. תעזרו לעצמות הישיבה להתבסס. עצמות ישיבה למטה למטה, ידיים גבוה ולמעלה. קחו את זה עוד למעלה, עוד להתארך. עוד להתרחב, שאיפה גדולה, בטן מתרחבת, ושאיפה מתחילה מרצפת האגן. רצפת האגן מתרוממת, הרחב בפנים מכניס את הטבור פנימה, השרעפת תנו לה להתגמש עוד קצת, ומפה לאט לאט, יד על ירך נגדית, יד לאחור. בית חזה נפתח. מגן דוד על העין השלישית. כל נשיפה אנחנו נכנסות לפיתול קצת יותר עמוק. מרגיעות את הפנים, מרגיעות את הכתפיים, ממשיכות את הסחיטה בגב, משחרר נוקשות, קיבוצים, רגשות, סבל, תחושות קשות שכולנו עוברים בימים האלה, ואנחנו רוצים לאט לאט לחגג את זה, לשחרר את זה, להיזכר בכל הטוב שבאנו, כל החמלה והאהבה שיש בתוכנו. היום, בוא נגיד רק היום, ניתן לזה לשלט. ולאט לאט המבט עובר אל מאחורי כתף שמאל. ומפה לאט לאט ניקח את יד שמאל, נרים אותה גבוה ולמעלה. ימין מחזיקה בירך, ושמאל עולה גבוה ולמעלה. ומפה לאט לאט יד שמאל, אנחנו מזמינים אותה להיות מקבילה לרגל ימין. לרגל ימין. ולאט לאט אנחנו ניקח את מרפק שמאל, נשלח אותו לאחור, ומבט מלווה. ומפה לאט לאט נשחרר, שוב נגלגל קצת כתפיים.
נעשה את זה צד שני. מצוין, ושוב נניח ידיים, יד על הטבור, יד על צ'קרת הלב. שאיפה אנחנו נרחיק את הידיים מתפארות, ושאיפה אנחנו נקרב את הידיים והתקרבות. שאיפה נרחיק, מבט גבוה למעלה, צ'קרת הלב פתוחה, ונשיפה התקרבות. ושוב שאיפה גדולה, הכל מתרחב. ונשיפה, נקרב את הסנטר, נזמין את הידיים להתקרב. בשאיפה הבאה נפרוס את הידיים, ונשיפה נקרב. שאיפה נרחיק, נשיפה נקרב. שאיפה, הכל נפתח. נשיפה, הכל נאסף פנימה, ולהזכיר לעצמנו שיש לנו את היכולת להיפתח בחזרה. שאיפה. נשיפה, יש התקמרות, יש התכנסות, ושאיפה, הכל נפתח בחזרה. לב פתוח, מלא חמלה ואהבה. שאיפה, הכל נאסף פנימה. ובנשיפה הבאה נשלח את הידיים לאחור כמה שאפשר, כאילו שאנחנו רוצים להפגיש את המרפקים מאחור. שאיפה. נשיפה. ושוב נשלח את הידיים, נזמין את המרפקים להתקרב האחת לשנייה, להתקרב, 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 להתקרב. עוד פעם אחת. ושוב נשלח את הידיים לאחור, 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 בית חזה, בית חזה, בית חזה, כן, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. ונעשה את זה פעם אחרונה. ידיים נפתחות, בית חזה נפתח. הסטרנום עולה למעלה, נפתחת, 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 ולאט נשחרר. ומפה נרד מהגבהה ונעבור לתנוחת הספירה. אוקיי, אז רגע אחד תרגישו את עצמות הישיבה ותניחו את הידיים לאחור כמו שני עוגנים, ולאט לאט בואו תניחו את הידיים מתחת לברכיים וטיפה נרים את כפות הרגליים. עכשיו תשימו לב שאין לנו את זה, אלא אנחנו רוצים להזמין את זה. אנחנו רוצים לפתוח את בית חזה בגב ארוך. גם שרירי הליבה כמובן מצטרפים למאמץ. נשמור את זה רגע. מי שפה נגמר גבול היכולת שלה נשארת פה, מי שיכולה להמשיך הלאה, לוקחת את הרגליים קדימה וממשיכה לשמור על הגב, לא כמור, אלא פתוח. נחזיק את זה. נחזיק את זה עוד קצת. נשחרר. נוריד את כפות הרגליים. ונזמין את זה שוב. מי שיכולה נשארת פה, מי שרוצה להמשיך, נשארת פה, מי שרוצה להמשיך עוד קצת, מנסה ליישר רגל ימין, ליישר את רגל שמאל, וכל הזמן עצמות הישיבה משתרשות, גב מתארך, בית חזה פתוח. אנחנו על בית חזה, אנחנו על צ'קרת הלב, אנחנו על המגן דוד שמחבר את ההישרדות שלנו לרוחניות שלנו. רוצים מלא חמלה ואהבה לגוף שלנו. נמשיך עם זה עוד קצת. עוד קצת ולאט לאט נחזיק על כפות הרגליים ונעבור לתנוחת החזה. אצבעות פרוסות, ידיים ברוחב כתפיים, ברכיים ברוחב האגן, הקרסוליים להצמיד אותם כמה שיותר, את הטבור להכניס ולמלא את הרווח בין השכמות, צוואר ארוך. ומפה התקמרות והתקרבות. עוד התקרבות ועוד התקרבות. ולאט לאט ניקח את יד שמאל, נפתח אותה כמו ספר. ולאט לאט יד שמאל מתחת ליד ימין, ואת יד ימין נשלח קדימה. נשאר כאן רגע. נשאר כאן עוד רגע. ולאט לאט נחזור. ניקח את יד ימין, נפתח אותה למעלה כמו ספר.
ולאט לאט יד ימין מתחת ליד שמאל, ויד שמאל נמשוך אותה קדימה. שימו לב שהרכות הלחי מונח בעדינות על המזרן. נחזיק את זה עוד רגע אחד, ולאט לאט נשחרר ונחזור לתנוחת החזה. אוקיי, מכאן אנחנו נעבור לתנוחת העובר, נצח למזרן ידיים קדימה. נעלה לתנוחת החתול, ולאט לאט נוריד את הברכיים, ונהיה רגע בשכיבה על הבטן נצח המזרן, ידיים לצד החזה, מרפקים למעלה צמודים, קרובים כמה שיותר. עקבים צמודים, ברכיים צמודות, עצם הערווה נצמדת חזק אל המזרן, ומכאן אנחנו עוברים להרים את בית חזה. להרים את בית חזה. עכשיו שימו לב שזה לא מהסנטר, אלא כאילו מישהו מושך לי איזשהו חוט שנמצא בין השכמות שלי ומרים לנו את בית חזה, אל תנוחת הקוברה. תנוחת הקוברה, נחזיק את זה רגע. נחזיק את זה רגע. עוד רגע אחד. ולאט לאט נוריד את המצח. שאיפה גדולה, נרגיש מגן דוד בלב שלנו, נרגיש מגן דוד בעין השלישית שלנו, ונזמין את הקוברה להיפתח ולהתרומם עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, ונשהה כאן רגע, שאיפה גדולה. נשיפה איטית וארוכה, ולאט לאט נוריד את המצח בחזרה. מכאן אנחנו מהקוברה, נהיה רגע אחד בקוברה, עם המגיני דוד, בלב שלנו, בעין השלישית שלנו, ולאט לאט ניישר את הידיים, ומי שיכולה מנתקת את העקבים. נחזיק את זה רגע, שכמות פנימה חזק, ולאט לאט מפה נדרוך על הכריות, ומפה אל הכלב. ומפה לאט לאט נרד בחזרה אל החתול, ונרד בחזרה לשכיבה על הבטן. נעשה את זה עוד פעמיים. ידיים עוטפות את הרצפה, מרפקים צמודים לגוף, לאט לאט אנחנו מרימות את בית החזה, מבית החזה ולא מסנטר, לתנוחת הקוברה, מגיני דוד, על העין השלישית ועל צ'קרת הלב. מפה לאט לאט אנחנו מיישרות את הידיים, ועולות לקוברה, לב פתוח, צוואר ארוך. כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות. אלף המגן עליו כל שבטי הגיבורים. ומפה לאט לאט אל הכלב. צוואר ארוך, גב ארוך. אנחנו מזמינים את העקבים לאט לאט לרדת למטה. עוד שאיפה גדולה. עוד נשיפה ארוכה, ומפה נוריד את הברכיים בעדינות אל האדמה ונשכב בחזרה על הבטן. פעם אחרונה, אצבעות פרוסות, עוטפות את הרצפה, אנחנו עולים אל הקוברה, לב פתוח. נסות לשלוח את המרפקים עוד לאחור, עוד לקרב אותם. ולאט לאט מפה אל הכלב המביט מעלה. שיכולה מנתק את ברכיים, להחזיק את זה. שכמות פנימה חזק. ולאט לאט אל הכלב. ומפה נרים את רגל ימין גבוה כמה שאפשר, ולאט לאט נביא אותה אל בין הידיים. נרגיש את ההשתרשות של שני הרגליים, ומפה לאט לאט נתרומם, ולאט לאט נרחיק את בית חזה מהירך. בואו רגע נצמיד ידיים אל הלב, ננסה לפתוח את בית חזה כמה שאפשר. לרגע אחד נניח את הידיים לצידי הגוף ונהדוף את כל הפייק-ניוז, את כל המתחים, את כל החרדות, את כל הדאגות, את כל
הדברים שמפריעים לנו, ובואו נזמין איזו תמונה טובה של כולם חוזרים, של מציאות שאנחנו רוצים בה. ושוב, שאיפה, נרחיק הכל, ונשיפה נקרב. ולאט לאט בואו ניקח את הידיים גבוה ולמעלה, לפתוח את בית חזה. מי שיכולה, ממשיכה להקשתה לאחור. ומפה לאט לאט נוריד את שני הידיים ונחזור אל הכלב. שאיפה גדולה, נשיפה איטית וארוכה, ומפה לאט לאט נרים את רגל שמאל גבוה, האצבעות פונות אל המזרן, רגל שמאל אל בין הידיים. נרגיש את ההשתרשות ואת היציבות בין שני הרגליים שלנו. רגל קדמית ב-90 מעלות, לנסות להוריד את האגן כמה שאפשר. ומפה לאט לאט נניח את הידיים על הירכיים, ונרחיק את בית חזה מהירכיים. כל הטורסו ענק לרצפה. ידיים אל הלב. לאט לאט ידיים לצידי הגוף. נשיפה, נרחיק את הידיים. שאיפה, נזמין את התמונה הטובה והנהדרת. נשיפה. שאיפה, מגן דוד על העין השלישית, על שקרת הלב, וכל מי שהכנסנו למגן דוד נכנס יחד איתנו. נשיפה. שאיפה, נזמין את המגיני דוד. ולאט לאט מפה נרים ידיים גבוה ולמעלה. מי שיכולה ממשיכה להקשתה לאחור. ומכאן נוריד את הידיים, נחזור אל הכלב. ננשום ועוד כמה נשימות. לאט לאט נוריד את הברכיים. ונעבור לישיבה על העקבים. מי שזה מורכב לה מדי, כמובן יכולה לחזור לישיבה על איזושהי הגבהה וסוקסנה, מה שיותר נוח לכם. בואו רגע אחד נניח ידיים על הברכיים, נרגיש את האורך שבגב, נרגיש את הבסיס שלנו יציב וחזק, ניקח שאיפה גדולה, הכל מתרחב, נשיפה איטית וארוכה, טבור נאסף, ולאט לאט אנחנו נראה בבית החזה שלנו מגן דוד, מסתובב, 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 מסתובב בשאיפה, ממשיך להסתובב בנשיפות, ממשיך, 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 נראה עוד מגן דוד בעין השלישית שלנו, והמגן דוד הזה מסתובב, מסתובב, שאיפה גדולה, שאיפה גדולה, שאיפה גדולה, שני המגני דוד מסתובבים ביחד, ושאיפה איטית וארוכה, לאט לאט נצמיד ידיים אל הלב, תודה רבה לכם שהגעתם, תודה רבה להורים שלנו, תודה רבה למורים שלנו, תודה רבה לחיילים שלנו ולכל מי שתומך בהם בכל דרך אפשרית. מי ייתן והתרגול הזה יחזק בנו את צ'קרת הלב ויעשה טוב בתוכנו וטוב בעולם. מכירות והאהובות, תודה רבה. אם יש למישהי איזה מילה, משפט שרוצה לומר, אז זה ממש הזמן והמקום, אתן מוזמנות. רגע, הנה, כולם רואים את הדגל היפה שהכנתי מראש. רגע, תפתחי את ה... הנה אותי מראש את הדגל. לא שמעתי. תודה רבה בורא עולם ששולח שליחים טובים שבבוקר מאפשר לנו מהמקום הסגור הזה של הרעשים של הבורים להיפתח. תודה עליזה. תודה. תודה שולמית. יום טוב.
יום מעולה. תודה, עליזה. תודה יקרות, תודה, תודה. תודה רבה. שיהיה לכולם יום הכי פתוח, הכי טוב, הכי אהבה בעולם. שום דבר לעצור אמן. את האהבה שלנו, ממש שום דבר. אמן, נכון. תודה, עליזה, מותק. תודה, תודה רבה. תודה, תחייה, תודה לכולם, מתוקות כולכם, להתראות. תודה, בעזרת השם.